כה אמר אדוני השמיים כסאי והארץ הדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי, ואת כל אלה ידי עשת, ויהיו כל אלה נאום אדוני, ואל זה אביט, אל עני ונחה רוח, וחרד על דברי. שוחט השור מכה איש, זובח עשה עורף כלב, מעלה מנחה דם חזיר, מזכיר לבונה מברך אבן, גם המה בחרו בדרכיהם, ובשיקוציהם נפשם חפצה. גם אני אבחר בתעלוליהם, ומגורותם אביא להם. יען קראתי ואין עונה, דיברתי ולא שמעו, ויעשו הרע בעיני, ובאשר לא חפצתי בחרו. שמעו דבר אדוני, החרדים אל דברו, אמרו אחיכם שונאיכם בנדיכם, למען שמי יכבד אדוני, ונראה בשמחתכם, והם יבושו. כל שעון מאיר, כל מהיכל, כל אדוני משלם גמול לאויביו. בטרם תחיל ילדה, בטרם יבוא חבל לך, והמליט הזכר. מי שמע כזאת, מי ראה כאלה, היוכל ארץ ביום אחד. אם יוולד גוי פעם אחת, כי חלה גם ילדה ציון את פניה. אני אשביר ולא אוליד, יאמר אדוני, אם אני המוליד ועצרתי, אמר אלוהיך. שמחו את ירושלים וגילו בך כל אוהביה, שישו איתך משוש כל המתאבלים עליה. למען תינקו ושפתם משעות תנחומיה, למען תמוצו והתענגתם מזיז כבודך. כי כה אמר אדוני, הנני נוטה אליה כנהר שלום, וכנחל שוטף כבוד גויים. והנתם על שא תינשאו, ועל ברכיים תשעשעו. כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם, ובירושלים תנוחמו. וראיתם ושש ליבכם, ועצמותיכם קדשת תפרחנה, ונודעה יד אדוני את עבדיו, וזעם את אויביו. כי הנה אדוני באש יבוא, וחשופה מרכבותיו, להשיב בחימה אפו, וגערתו בלהב אש. כי באש אדוני נשפט, ובחר בו את כל בשר, ורבו חללי אדוני.
המתקדשים והמטהרים אל הגנות, אחר אחת בתווך, אוכלי בשר החזיר, והשקץ והעכבר, יחדיו יאסופו נאום אדוני. ואנוכי מעשיהם ומחשבותיהם, בא לקבץ את כל הגויים והלשונות, ובאו וראו את כבודי, ושמתי בהם אות, ושילחתי מהם פליטים אל הגויים, תרשיש פול ולוד, מושכי קשת, תובל ויוון, האיים הרחוקים, אשר לא שמעו את שמרי, ולא ראו את כבודי, והגידו את כבודי בגויים, והביאו את כל אחיכם מכל הגויים, מנחה לאדוני, בסוסים וברכב, ובעצבים ובפרדים ובכרכרות, על הר קודשי ירושלים, אמר אדוני, כאשר יביאו בני ישראל את המנחה בכלי טהור, בית אדוני, וגם מהם אקח לכהנים ללווים, אמר אדוני, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפניי, נאום אדוני, כן יעמוד זרעכם ושמכם, היה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר, והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני.